מזיגיס חזרנו לעבודה. חברים, שלום, אנחנו בהרצליה, בתיקן גרמני. תיקן גרמני זה ג'וקים הקטנים במטבח, בדרך כלל בטעמי ארבע, מי שנתקל וכל המוצרי חשמל, בין הארונות, גם ביום וגם בלילה. תיקן נורא קשה להדברה, כי נוצר לו גם תנגודת גנטית, חיסון גנטי לחומרי ההדברה של היסוס, וגם התנועה שלו לא כזאת פשוטה. אנחנו לא יכולים לרסס כל מקום איפה שהוא מסתובב, לעומת תיקן אמריקאי שהוא רק בפאנלים או מקורות, איפה שהניקוזים וביובים. אז חברים, הג'וק הזה הוא לא רק מזיק אסתטי ועושה לכם קצת בלגן במטבח, הוא יכול להרוס את כל המוצרי חשמל. למשל, לקוחה שלנו החליפה פה כרטיס של המדיח כבר פעמיים. הרבה פעמים תמי 4 גם כן, כל הטכנאים של תמי 4 מודעים מה זה תיקן הזה, מיקרו, מקררים, הם באמת מקננים במנועים ופוגעים של החשמל. אז תהיו זהירים חברים, אם אתם רואים בין הארונות ג'וקים קטנים שנראה לכם לא כמו הג'וקים הגדולים, המקקים המגעילים, אז כדאי לכם לטפל בזה כמה שיותר מהר. עדיף ליצור קשר עם מדביר, כי במקרה הזה אני תמיד ממליץ, אפשר לעשות דברים כמובן בעצמכם, do it yourself, אבל במקרה הזה באמת מי שאין לו ניסיון בשטח הוא לא יצליח לפתור את הבעיה לבד, אז עדיף באמת לשלם למדביר, להיכנס לאתר מדרג ולהזמין שם בעל מקצוע בין הראשונים, ובאמת שיהיה לכם ראש שקט ולא להחליף אחרי זה מדיח, תמי 4, ולשלם אלפי שקלים בגלל שאיזשהו ג'וק קטן נכנס אליכם ולא שמתם לב. אז בבקשה תעקבו אחרינו, מזיקיס.